שלום וברוכים הבאים לסרטון על מבנה פנימי של TCP, UDP. למעשה אנחנו מדברים על שכבת הטרנספורט, ואנחנו הולכים להבין בדיוק איך TCP עובד, איך נהיה סשן, מה זה לחיצת יד משולשת, מה ההבדל בין TCP ל-UDP, מה זה overhead, כמה בייט מוסיף ה-TCP לעומת ה-UDP. אנחנו הולכים לחפור בתוך הפרוטוקול הזה, ו... זו הולכת להיות הרצאה מעניינת כמו כל ההרצאות שלנו, ואתם יכולים לקבל את כולן הביתה תמורת 350 שקל לחודש ללא התחייבות. למעשה אתם מקבלים מחשב נייד עם כל הסרטים בפנים, ומי שמסיים לראות אותם מחזיר את המחשב ולא משלם יותר כסף, וזה כולל VMware ו-MCITP ו-Cisco ו.NET ועוד הרבה דברים יפים, PowerShell. ואנחנו הולכים להתרכז עכשיו ב-TCP UDP, ובואו לשם כך נעזר במצגת יפהפייה, בלומדה יפהפייה של סיסקו, שהם עשו על זה גרפיקה מאוד יפה, ובואו נעיין בלומדה שלהם, שלרוב אני לא סובל את הלומדה הזאת, אבל בכמה דברים, יש לה כמה דברים שהיא מצוינת בהם. יפה. הבעיה של הלומדה הזאת שהיא יותר מדי מפרטת לפעמים, אבל אין מה לעשות, זה קורס של סיסקו CCNA. אנחנו עכשיו בשכבת הטרנספורט. אני מזכיר לכם, האפליקציה, התוכנה שלי, החליטה שהיא רוצה להעביר צעד בשח, מייל, קובץ FTP, משהו, איזה מסג' לאיזושהי הודעת, SMS, או איזושהי הודעה לצד השני. האפליקציה החליטה לשלוח מידע. האפליקציה מעבירה את הבקשה שלה למערכת ההפעלה, או יותר נכון לשכבת הטרנספורט. שכבת הטרנספורט זאת תוכנה בתוך Windows או Linux או לא משנה מה, זאת תוכנה שעושה ארבע דברים עיקריים. אחד, היא עושה מעקב אחרי התקשורת של תוכנה מסוימת. זאת אומרת, כשיגיע פאקט תשובה לתוכנה הזאת, היא תדע להחזיר את זה בדיוק לתוכנה הנכונה ולא לתוכנה אחרת, ואנחנו נראה בדיוק איך זה מתבצע. אתן לכם רמז, זה בדיוק מספר הפורט. אוקיי? אז שכבת הטרנספורט בעצם מוודא שכל תוכנה תקבל את הפאקטים שלה. והיא עושה על ידי, בעצם על ידי זה שהיא מוסיפה מספר פורט בכל פאקט. הלאה, סגמנטינג דאטה. לחלק את המידע של האפליקציה לחלקים. התוכנה מעבירה את המידע לצד השני, נכון? האפליקציה הזאת רוצה לשלוח מידע למחשב בצד הזה. שכבת טרנספורט מקבלת איזה סטרים של מידע, איזה כמות גדולה של מידע, אבל על הקבל אי אפשר להעביר יותר מ-1500 בייט במכה, כי זה התקן של אינטרנט, של קבל רשת הרגיל שלנו. אז שכבת טרנספורט עושה סגמנטיישן, מחלקת את זה למנות. ואם זה TCP היא ממספרת את המנות ובודקת שהמנות הגיעו לצד השני, ואם לא שולחת שוב. ואם זה UDP אז זה מחלק למנות אבל לא ממספר אותם ולא בודק שזה הגיע לצד השני. אז שכבת טרנספורט עושה מעקב אחרי המנות אם צריך. מחלקת למנות וממספרת אותם אם צריך למספר, ואם לא צריך סתם מחלקת למנות שולחת. בצד השני שכבת טרנספורט, למעשה שכבת טרנספורט זה קטע קוד, תוכנה קטנה, שיושבת במערכת ההפעלה ועושה את התפקיד הזה. יפה. היא אוספת חזרה את המידע, כי שכבת ה-IP יכולה להוביל לה את המידע בחלקים, לא לפי סדר הנכון. כי היה פקק באיזה ראוטר בגרמניה, ופקט הבא נסע דרך צרפת, ועקף את הפקט של הגרמניה. זאת אומרת, אותה תוכנה קיבלה את ההמשך של השיר לפני ההתחלה שלו. בשביל שצריך יהיה אפשר להביא את זה לאפליקציה כמו שצריך, שכבת טרנספורט אוספת את זה חזרה, אורזת את זה חזרה לפי סדר הנכון, זה נקרא re-assembling. והשכבה הזאת היא מזהה את האפליקציה, למעשה מה זה זיהוי של האפליקציה, זה בעצם הפורט שהתוכנה מקבלת, ויש פה עוד כל מיני שטויות שלא מעניינות. זה תפקיד העיקרי של שכבת הטרנספורט, לקבל מידע מאפליקציה, לחלק אותו למנות, אם צריך למספר, ואם צריך גם לבדוק שזה הגיע לצד השני.
מה זה אם צריך? זה אם זה TCP. אם זה TCP הוא מחלק, ממספר ובודק. אם זה UDP, מקבל, מחלק ושולח בלי לוודא הגעה. ואנחנו נראה בדיוק איך זה עובד עכשיו לעומק. שימו לב, בזכות שכבת הטרנספורט, אפשר שלאותו מחשב יגיעו פאקטים לכל מיני תוכנות, גם לאימייל, גם למסנג'ר, גם לדפי ווב, גם טלפוניה, גם וידאו, והכל ילך בו זמנית. אם לא הייתה שכבת טרנספורט, יכלנו בו זמנית לקבל רק תקשורת לתוכנה אחת בלבד. היית פותח עוד תוכנה, אומר סליחה, התקשורת תפוסה. אוקיי? יפה מאוד. אז שכבת הטרנספורט בעצם מאפשרת את זה, ואיך היא מאפשרת את זה? שימו לב, מגיע פאקט בצבע ירוק, היא מעבירה את זה לטלפון. מגיע פאקט בצבע כחול, היא מעבירה את זה למסנג'ר. מגיע פאקט בצבע, לא יודע מה זה הצבע הזה, אז היא מעבירה את זה לאימייל. בקיצור, כל פאקט שמגיע לפי הצבע היא יודעת להעביר את זה לתוכנה הנכונה. כמובן שבפאקט אין צבעים, אז איך זה קורה בפועל? בפועל על כל פאקט יש מספר סידורי של התוכנה. מספר סידורי של התוכנה זה פורט. כל פאקט שמגיע כתוב עליו פורט כזה, נניח פורט 12001, אז היא יודעת ש 12001 זה דף הווב הזה. כתוב פה 14504, הוא יודע שזה מסנג'ר. למעשה כל תוכנה תופסת לפורט, וכשמגיע פאקט מסתכלים איזה פורט כתוב, זה סתם איזשהו מספר, ומעבירים לו את הפאקט. אבל יותר יפה לראות את זה בצבעים, לא? יפה מאוד. דרך אגב, כמה פורטים יכולים להיות, כמה תוכנות יכולות להיות? 65,535, זה 2 בחזקת 16, כן? איך? בואו נבדוק שאני צודק. 2, אין פה חזקה, זה מחשבון, אני צריך כזה, מחשבון מדעי, 2 בחזקת 16, כן? 2 בחזקת 16, 65,536, אבל זה מתחיל מ-0, אז זה 65,535. אוקיי? יפה. זה 2 בחזקת 16 אפשרויות שונות, כי יש 16 ביט לפורט. יופי. שימו לב, זה בעצם אותו דבר. וזה גם אותו דבר. יופי. השכבת טרנספורט, שכבת טרנספורט נמצאת מתחת לאפליקשן במודל TCP/IP, ובמודל תיאורטי של OSI היא נמצאת שכבה רביעית, זה נקרא שכבה רביעית, כי סופרים מלמטה, 1, 2, 3, 4, טרנספורט. יופי. בתוך ה-TCP יש לנו, בתוך הטרנספורט יש לנו שתי צורות. משהו שנקרא UDP ו-TCP. מה ההבדל ביניהם? אוקיי? יש להם מטרות שונות. מה המטרות שלה? ב-TCP, בואו נתחיל ב-TCP. השידור הוא אמין. למה אמין? כי כל פאקט ממוספר, ואני מקבל אישור שהוא הגיע. אם הוא לא הגיע, שולח אותו שוב. אם אני לא מצליח, אני נותן הודעה לשולח, המחשב ההוא קבוי, עזוב אותך. אין תקשורת. זה כמו שתרשום סתם, שני סלשים, בלה בלה בלה. אנטר. מה הוא יעשה? ינסה לתקשר איתו, ינסה, יגיד, שמה, המחשב ההוא קבוי, אין מה לעשות. אז טרנספורט, אם TCP אומר לך שהקובץ הגיע ליעדו, ב-TCP זה קובץ הגיע ליעדו. ככה זה עובד SMTP, כל המיילים עובדים ככה. כל HTTP דפי אינטרנט עובדים ככה. אוקיי? אז או שזה הגיע או שזה לא הגיע. אין דבר כזה שהגיע חצי. הנה הוא נתן לי פה הודעה שמחשב כזה וכזה לא עובד. מצוין. אז איך TCP עושה את זה? מחלק למנות, ממספר, מחכה לאישור הגעה. אז זה נותן אמינות. זה נותן acknowledge, data, אישורים. Resend lost data, אם מידע הלך לאיבוד, לעשות לו send מחדש, לשלוח מחדש, ולשלוח אותו בסדר הנכון, כי הוא ממספר כל המנות. UDP, UDP זה המתחרה של TCP, הוא הרבה יותר מהיר, כי הוא לא ממספר, לא מוודא הגעה, לא כלום, זורק פאקטים. Low overhead, אין כל מיני תוספות, אקסטרה מעבר למידע, פה הוא צריך אקסטרה, למספר אותם, כל מיני שטויות לעשות, כל זה תופס לנו רוחב פס, ועוד מעט נראה כמה. UDP, לא דורש אישורים, לא דורש הגעה, שמעת, לא שמעת. בדיוק כמו הסרטון עכשיו, כן? או כמו שיעור בכיתה. תלמיד שלא שמע אותי בכיתה, לא אומר לי, לא הבנתי אותך, תחזור שני מילים אחורה. אין דבר כזה. לא שמעת, בעיה שלך, אני ממשיך הלאה. אז UDP זורק מידע קדימה,
ומי שלא, לא, does not recent lost, מידע הלך לאיבוד, הצד השני אפילו לא יודע שהוא הלך לאיבוד, הוא לא שמע. ואיך שהמידע מגיע, ישר מעביר אותו לתוכנה, זה מצוין לטלפוניה, לשיחות טלפון, לסרטים בווידאו, לכל מיני תוכנות שליטה, נכון שמדריך לוקח שליטה על כל הכיתה. זה טוב כאשר המידע בלייב הרבה יותר חשוב מאשר המידע מלפני שנייה. המידע מלפני שנייה הלך לאיבוד, זה לא מעניין אף אחד. זה כמו בטלפון, לא שמעת מילה, אתה לא מחזיר את הבן אדם אחורה, אתה צ'יק צ'ק מסתדר, מבין לפי ההקשר, ממשיכים את השיחה. אוקיי? יפה. אז למעשה UDP זה פרוטוקול מצוין לכל הדברים הכלילים, המהירים, הזריזים. TCP זה טוב לאמינות המידע. יפה מאוד, וזה בערך משהו שמוסבר לכם פה. יפה. מה ההבדל, למה לא לעשות תמיד TCP? למה זה לא תמיד יותר טוב לעשות TCP ולוודא הגעה? מה אכפת לי? תוודא שזה הגיע, מה אכפת לך? אני אגיד לכם, כי חוץ מהמידע שאני מעביר פה, שזה המידע התכלס של האפליקציה עצמה, של התוכנה עצמה, אני מלביש תוספות, שימו לב כמה, ב-TCP אני מלביש 20 בייט של תוספות על כל פאקט. שימו לב, פאקט יכול להיות בגודל עד 1500 בייט, או יותר נכון עד 1400 בייט. אני מלביש עליו תוספות של 20 בייט, אני גוזר לו רוחב פס, אוקיי? אז לעומת זאת, ב-UDP זה רק 8 בייט. וזה לא רק ה-overhead, זה גם עוד דברים שאנחנו נראה בהמשך, כמו לחיצת יד משולשת שצריך לעשות ב-TCP לפני ששולחים מידע. אז TCP דורש 3 פאקטים מראש של לחיצת יד משולשת, ו-TCP גם דורש אצלי 20 בייט נוספים על כל פאקט שאני שולח. לעומת UDP, שפשוט אתה שולח מידע ישר, והתוספות שלך, ה-overhead שלך, הוא רק 8 בייט. עכשיו זה קריטי. תחשבו שכל שנייה עוברים בתקשורת מיליוני פאקטים. אם אני אפתח לכם פה סניפר, אתם פשוט תראו שפאקטים רצים כמו מטורפים בסניפר, ואולי נעשה את זה בהמשך. ועל כל אחד לאבד 20 בייט זה המון. אוקיי? זה כמו עמלה בבנק. על כל פעולה לוקחים לך עמלה, תחשבו שהעמלה יכולה להיות 8 אגורות או 20 אגורות. או שקלים. אוקיי? תחשבו על שקלים. טוב חברים, אז TCP ו-UDP. עכשיו אנחנו גם נרד לרמה ונעבור פה על כל דבר ונראה בדיוק מה זה כל אופציה שיש לנו פה ומה עושה TCP. יפה מאוד. עכשיו בואו נבין מה זה פורט. פורט למעשה זה בנוסף למידע שהתוכנה רצתה לשלוח מלבישים פורט. פורט זה לאיזה תוכנה זה מיועד בצד השני ולאן להחזיר גם את התשובה. למעשה יש לנו שני פורטים. כן? אז לדוגמה פה יש לנו מידע וזה מיועד לפורט 110 כדי שבצד השני תוכנה שיושבת על פורט 110 תיקח אותה. במקרה מקובל ש110 זה פופ 3. פופ 3 למשוך מיילים. פופ 3 זה פרוטוקול, זה שפה שבה מדברים. פורט זה החלון שאליו פונים. אני אתן לכם דוגמה, זה כמו משרד הפנים. אתה מגיע למשרד הפנים ואומרים לך לך לחלון 110. אתה מגיע לחלון 110, הפקידה לא מוכנה לדבר איתך בלי טופס. היא רוצה ממך רק טופס, שיהיה, לך תמלא טופס. טופס זה בעצם שפת דיבור עם הפקידה הזאת, זה רק בטופס. אז חלון 110, טופס בכותרת פופ 3. בפורט 80, בחלון מספר 80, יושבת פקידה שמדברת רק עם טופס HTTP. השפת דיבור עם הפקידה, שפת דיבור בין שרת לקליינט, זה נקרא פרוטוקול. פרוטוקול זה שפה, שפת דיבור בין שרת לקליינט. ופורט זה מספר החלון שאליו פונים, למעשה מאחור כל חלון יש קובץ CXC שתפס את הפורט, ואליו אתה פונה, אז זה לאיזה קובץ אתה פונה, לאיזה תוכנה אתה פונה, וזה באיזה שפה אתה פונה אליו. יפה מאוד. כשהבנתם מה ההבדל בין פורט לפרוטוקול, זה מאוד חשוב. כמובן שצריכה להיות התאמה, אתה לא יכול לבוא עם טופס של פופ 3 לחלון של פקידה אחרת, כן? אתה חייב להגיע עם טופס הנכון לפקידה הנכונה, עם שפה נכונה לתוכנה נכונה. זאת אומרת, לכל תוכנה יש את השפה שלה. זאת שפה למיילים, זאת שפה לאתר אינטרנט, זאת שפה למסנג'ר.
אני יכול גם להחליף את הפורטים, אני יכול להחליף בין הפקידות. אבל יש איזשהו תקן שמקובל ש-HTTP זה פורט 80. אם תראו לדוגמת הסרט הזה דרך מחשב מובטח, אתם תראו שהסרט הזה משודר לכם בפורט 81. למה? כי עשיתי פורט נפרד, שהוא פורט מאוד מאוד מובטח, שבשביל להתחבר אליו צריך תעודה דיגיטלית, ועשיתי סרטים בפורט שונה, וככה זה מובטח. מצוין. פורטים, בעצם זה מספר סידורי שכל תוכנה מקבלת שרוצה תקשורת, ואנחנו עוד דקה נראה את זה ממש במחשב. אתם יודעים מה? אני אראה לכם את זה עכשיו, אולי במחשב. נעשה עכשיו, בואו נעשה נטסטאט. פקודת נטסטאט, אתם אמורים לראות את זה עוד שנייה במצגת, אבל אני אראה לכם את זה עכשיו. נטסטאט מינוס NAMOR, מראה לי את כל הפורטים שתפוסים, ואם אני אוסיף פה ככה, נטסטאט יראה לי את כל הפורטים. מינוס N אומר, תשאיר את זה כמספרים, אל תהפוך את זה לשמות. זאת אומרת, אל תיקח כתובת IP ותהפוך אותה לשם, כי הוא מנסה לעשות reverse lookup ב-DNS, וזה לוקח לו מלא זמן. A אומר, תראה את כל הפורטים, כולל אלו שנמצאים בהזנה, ו-B אומר, תראה לי גם את התוכנות שמסתתרות מאחורי כל פורט. Enter. אוי, איזה בסה. שכחתי לעשות elevation. מה זה elevation? לעלות במעלית. אני סופרמן, שכדי ללבוש את החליפה שלי, אני צריך לעלות במעלית. elevation ולעשות run as administrator, ואני עכשיו עם administrator ואני כל יכול, והנה אפילו לראות את הפורטים. אז שימו לב, ב-TCP פורט 80 נמצא אצלי במחשב בליסינינג, בהזנה, מוכן לקבל תקשורת, ואיזה תוכנה תפסה לי פורט 80? סקייפ. חבר'ה, סקייפ לקח, תפס לעצמו פורט 80, מי ביקש ממנו אני לא יודע. דרך אגב, זה עשה לי מלא בעיות אצל מתכנתים. מתכנתים ששמים אתר אינטרנט על המחשב האישי שלהם, ממש רוצים IIS על המחשב שלהם, פתאום הוא לא עובד להם. למה? כי סקייפ תפס לו את הפורט. אתם יודעים כמה זמן לקח לי לעלות על זה? למה אתר אינטרנט לא עובד? עד שעשיתי נטסטאט, ראיתי פה את סקייפ, לא האמנתי למראה עיניי. הוא לא עשה לו ביידינג, כן? IIS לא עשה ביידינג לפורט. טוב, אנחנו יכולים לראות פה שסקייפ תפס גם 443. אני רואה, יש לו את החוצפה. איזה פורט אנחנו רואים? 445 זה שרים, אז זה בעצם מערכת הפעלה. דרופבוקס, תוכנת דרופבוקס תפסה לפורט, אבל בואו נראה את זה בצורה קצת בלי בי, שלנו יותר יפה בעין. אתם יכולים לראות פה כל פורט בלי מי תפס אותו, כל פורט שהוא נמצא בהזנה, לדוגמה למחשב שלי, מי שרוצה לתקוף אותי יכול להתחבר או רק בפורטים האלו שיש להם ליסינינג. אם אתה תנסה להתחבר בפורט שאין לו ליסינינג, זה כמו לדפוק ראש בקיר, אף אחד לא עונה לך, אין לך תוכנה שמדברת איתך. במקרה שלי, יש לי פורט 80 שנמצא בליסינינג לסקייפ, אוקיי? 135 זה נט ביוס, כן? או שזה RPC. 139, נראה לי זה 135 זה RPC. 443 זה גם סקייפ. 445 זה שרים שיתופים. זה אני אפילו לא יודע מי זה. אוקיי, זה כל מיני תוכנות שתפסו לי פורטים במחשב ורוצות לקבל תקשורת. מזל שיש לי פיירול שלא נותן להם לעשות מה שהם רוצות. חוץ מכל הפורטים האלו שפתוחים אצלי, הנה, 139 זה נראה לי נט ביוס ו-135 זה נראה לי RPC. אוקיי, established. מה זה established? אתם רואים, established זה שיחה שיש לי כרגע. המחשב שלי מדבר עם שרתים אחרים באינטרנט. לדוגמה, בואו נעשה דוגמה הכי פשוטה. פינג ל-www, איזשהו אתר שאני לא מדבר איתו עכשיו, ynet. אין לי עכשיו ynet פתוח, אני עושה פינג ל-ynet. אתם רואים את ה-IP שלו? יפה. אם אני אכנס ל-ynet עכשיו, נכנסתי ל-ynet פה מאחורה, אתם יכולים לראות את ה-IP הזה. תזכרו אותו, נקודה 9, 202.9. תחפשו אותו פה, 202.9. טוב, בואו נחפש בצורה יותר משכילה. Find str, find string, זה תוכנה את exe שנמצאת ב-Windows System 32. Find str, מי שלא מכיר, DRC Windows, Windows System 32. יש תוכנה שנקראת find
str.exe, הנה אתם רואים, find str.exe זו תוכנה שנמצאת בסיסטם 32, והיא מוצאת סטרינג שאתה אומר לה. אז אמרתי לה, תמצאי לי סטרינג כזה, והנה אתם רואים, רק עם ynet פתחתי ככה וככה פורטים. אתם רואים כמה פורטים יש לי? למה? זה, פרסומת הזאת, כשאני עושה עליה קליק, זה פורט נפרד. למעשה, מה שקורה פה מאחורי הקלעים, שאתר של ynet שלח לי לינקים למקומות אחרים, לרוב זה בנרים של פרסומות, ופתחתי סשן מול כל מקום כדי לקבל תמונה כוללת. אז מה אנחנו רואים פה? שיש לנו TCP, יש לנו את ה-IP שיצאתי ממנו ואיזה פורט יצאתי, לאן הלכתי ולאיזה פורט הלכתי ומה המספר של הסשן. כאשר חוזרת התשובה מ-ynet, היא חוזרת לפורט הזה, אז הוא יודע בדיוק לאן לדחוף את זה, באיזה חלק של חלון לדחוף את זה או לאיזה חלונית לשים את זה. למעשה פורט אצלי בלוקלי אומר לאן לחזור, ופורט אצלו אומר לאיזה תוכנה אצלו מול איזה תוכנה אצלי. הפורטים האלו משתנים, אם אני אפתח עוד דבדפן, שימו לב, אני אפתח עוד אחד, ואני אפתח עוד אחד, ואני אפתח עוד אחד, אתם תראו שפורטים ישנים התחילו להיסגר, time wait, ועוד מעט יסגרו, ופורטים החדשים נפתחו. אתם שמים לב שיש יותר ויותר סשנים? יפה, מול ynet. יופי. אם אנחנו נחכה מספיק זמן, אתם תראו שהסשן מתחיל להיסגר, המנהל של האתר קובע כמה זמן, שיחה לא פעילה, עדיין נשארת שיחה. מה זה שיחה בדיוק, מה זה סשן בדיוק, עוד דקה תדעו. היה חשוב לי להראות לכם פורטים. שימו לב, פורטים חילקו אותם לקבוצות. 0 עד 1024, זה פורטים קבועים ידועים לפי התקן, שנקראים well knowns. סטייל, FTP, טלנט, שרת שלא משתמשים בזה, SMTP, כל המיילים עוברים בפורט 25. זאת אומרת, זה הפורט וזאת השפה, הפרוטוקול. 80 זה הגלישה, 110, טטטה. אם לא היו פורטים ידועים קבועים, היית צריך להתקשר ל-ynet, להגיד להם באיזה פורט אתם נמצאים הבוקר, או איזה פורט אתם עובדים. אתה לא רוצה להתקשר כל פעם לחברה, אתה רוצה לדעת שאתה מתחבר אליהם בפורט 80 והם עובדים. אז זה תקנים ידועים, well known TCP IP ports, ככה עובדים בעצם כל התוכנות הגדולות, התקנים. אם אני מחר בבוקר קם וכותב תוכנה, אני יכול לתפוס פורט מ-1024 עד 49,000, מה שבא לי. שימו לב, מייקרוסופט תפסו פורט 1863 למסנג'ר, סיסקו תפסו 2000, כל אחד תופס לעצמו איזה פורט שבא לו. הבעיה תהיה אם אני מחר בבוקר אכתוב תוכנה משלי שעושה שידורים בלייב של סרטונים ואני אתפוס לעצמי פורט 19,044 ואיזה מישהו אחר יכתוב תוכנה אחרת שגם תופסת אותו פורט בתקשורת. אז כשאתה תופס פורט, כשאתה מפעיל תוכנה והיא רוצה לתפוס פורט לתקשורת, צריך לוודא שאין התנגשות וזה עושה כל מיני בעיות. שימו לב חבר'ה לגבי הדבר הזה, מה זה לתפוס פורט? תסתכלו. אצלי, כשאני יוזם את הסשן, זה יכול להיות כל פורט, כי הוא ידע להחזיר לי תשובה. זה ששלחתי לו את הבקשה, ידע להחזיר לי את התשובה, כי הוא יראה מאיזה פורט באתי אליו. כשאני מגיע ל-ynet, ה-ynet רואה שהגעתי מפורט 46,004, 4,604, אז הוא יחזיר לי תשובה. אז אין בעיה בהחזרת תשובה. איפה הבעיה? בפקט הראשון, איך אני יודע שב-ynet זה פורט 80? אז אם אני רוצה לכתוב תוכנת שרת שפונים עליי, תוכנת שרת שנמצאת בליסינינג, תוכנת שרת כזאת שנמצאת בליסינינג שלקוחות יוכלו לפנות אליי, אתם רואים? אני רוצה לכתוב תוכנה שנמצאת בליסינינג ומי שבא לו פונה אליי. אז אני צריך להזין באיזשהו פורט, לחכות שמישהו יפנה אליי, וצריך לוודא שאין התנגשות, שאני לא מאזין בו, שאני לא תופס לי פורט שמישהו אחר תפס. זה כמו, חבר'ה, זה כמו סקייפ. מה הייתה הבעיה בסקייפ? תסתכלו מה הבעיה בסקייפ. שסקייפ מאזין, מאזין אצלי במחשב למקרה שמישהו ירצה להתקשר אליי. אבל שימו לב, במה הוא מאזין? בפורט 80. ואם אני אעלה את אתר ה-IS, גם אתר ה-IS רוצה להאזין בפורט 80 למקרה שמישהו יפנה אליו. אז יש בעיות בצד השרת מתופס את הפורט. בקליינט, פורט הוא דינמי והוא יכול להשתנות כל הזמן.
תלוי כמה פעמים פתחת את הדפדפן, תלוי כמה תוכנות הפעלת לפני כן. וזה לא משנה. הבעיה היא בצד השרת, איפה אתה ממתין. אוקיי? יפה מאוד. אז פה אנחנו מדברים על פורטים בצד השרת. יפה, ויש פורטים דינמיים שזה סטייל RPC, פורטים סטייל RPC. מה זה RPC? יש לנו סרט נפרד על RPC, תראו אותו. הנה פה, הם מראים לכם שנטסטאט מראה לי TCP, אופס, נטסטאט מראה TCP, אומר לי מאיזה פורט יצאתי אצלי, מאיזה חלון, זאת אומרת מאיזה תוכנה יצאתי אצלי, כדי שהשרת ידע להחזיר לי את התשובה, לאיזה IP פניתי, הם לא עשו מינוס N, אז הם רואים פה את השם cisco.com, 4. באיזה פרוטוקול, באיזה פורט פניתי אליו, לדוגמה זה פורט 80, אני לא עשיתי ככה, אני עושה מינוס N, ואז הוא מראה לי ממש נקודתיים 80, ואת ה... ומה השם של הסשן, מה המספר של הסשן, מה הסטייט של הסשן, חבר'ה על הסשן, עוד דקה אנחנו נרד לקרביים של הסשן הזה. יופי, אז אמרנו שלכל דבר מוסיפים בעצם את התוכנת האפליקציה העבירה לי מידע, TCP או UDP, לא משנה מה, חילק את זה למנות, ואחרי שהוא חילק את זה למנות, לכל מנה הוסיף header, הוסיף את התוספת שלו, שכוללת פורט יוצא, פורט נכנס, כדי שכשתחזור תשובה הוא ידע להחזיר את זה חזרה לתוכנה הנכונה. אז אפליקיישן מחלק את זה למנות ומוסיף לכל אחד הדר. ולמה הוא מחלק את זה במנות? כי כבל רשת בתקן שלו מוגבל ל-1500 בייט. יפה. מה יש לנו בהדר? איזה פורט שלחנו? איזה מספר חתיכה זה? איזה אישור קיבלנו? עוד כל מיני דברים שעוד שנייה נראה אותם. את ההדרים עוד שנייה נראה. אז זה מידע וזה ההדר. וזה נקרא overhead, התוספת האקסטרה שיש לנו למידע. מצוין, יפה. הגענו עכשיו לחלק שאנחנו מתחילים לראות מה יש לנו בתוך ההדר שלנו. אז ההדר שלנו, שני בייט ראשונים, 16 ביטים הראשונים, זה פורט השולח. זאת אומרת פורט אצלי במחשב. אני שולח ל-ynet packet, חוץ מזה שאני אומר לו get data, כן? הדאטה שלי, המידע שלי זה בשפת HTTP פקודת get. פקודת get בשפת HTTP אומרת תביא לי דף ואני אומר לו גם איזה דף. אבל חוץ מהמידע הזה, אני לפני המידע, אני שם את כל ההדר הזה. ההדר הזה מורכב מ-32 בייט, זה שורה אחת זה 32 בייט, 32 ועוד 32 ועוד 32, ככה 1, 2, 3, 4, 5. 5 ללא אופציות נוספות, זה אומר 5 כפול 4. כן, 4 בייט, 32 ביט, זה 4 בייט, אתם איתי? 32 ביט, כל שורה כזאת זה 32 ביט. 32 ביט לחלק ל-8 זה 4 בייט. כל שורה זה 4 בייט. 4 בייט כפול 5 שורות זה 20 בייט אקסטרה, חבר'ה. יש לי 20 בייט אקסטרה מסביב לדאטה, מסביב למידע של אותה אפליקציה. בואו נראה על מה אנחנו מבזבזים את כל המקום הזה של 20 בייט. אז קודם כל source port. לאיזה port צריך להחזיר תשובה? לאיזה תוכנה אצלי צריך להחזיר תשובה? destination port. לאיזה תוכנה אצלו, ביד אצלו, להוביל את זה? תחשבו שבג'ימל יש גם אתר ווב וגם... גם אתר ווב וגם שרת SMTP שמקבל מיילים וגם WW שאתה יכול לראות את המיילים וגם פופ 3 שאתה יכול למשוך את המיילים. זאת אומרת בשרת של ג'ימייל יש כמה אפשרויות להתחבר עליו למה מיועד הפאקט הזה. זה destination וsource זה אצלי. בזבזנו 32 ביט, 32 ביט זה 4 בייט, 2 בייט לזה לפורט, כן, כל פורט זה 16 סיביות, 2 בייט ופורט יד. יופי, sequence number, sequence number זה מספר בייט, מספר חבילה שאני שולח לך. אני שולח לשרת, אם זה TCP, כן? אנחנו עכשיו מדברים ב-TCP, חבר'ה, אנחנו ב-TCP, ב-UDP אין את זה. ב-TCP אמרנו כל חבילה ממוספרת, אז זה למעשה המספור של החבילה הזאת. איך ממספירים אותם? לא עושים להם 1, 2, 3, אומרים כמה בייט של מידע היה עד עכשיו. אז אני אומר, זה...
הבית ה-84 של המידע. עוד פעם, המידע פה, הגודל שלו זה בית, כן, שני בית, ארבע בית, לא יודע אם זה שיר, זה יכול להיות 200 בית, עד 1400 בית יכולים להיות פה. בכל הסשן, בכל השיחה, אני העברתי לך עד עכשיו 3 מגה. אז פה, במספר סיקוונס הזה, אנחנו רואים את כמה בית, עברו עד עכשיו בשיחה הזאת. עוד פעם, סיקוונס נאמבר, specify the number of last octet byte in segment. מציין את הבית האחרון בשיחה שלנו. יש? מספר בית האחרון בשיחה בינינו. יפה. acknowledge זה מה קיבלתי ממך. כשאני שולח לך מידע על הדרך אני אומר לך תקשיב, דרך אגב קיבלתי ממך עד עכשיו 2 מגה 800 קילו בייט 200 בייט של מידע. הוא מסתכל אומר, זה מה שקיבלת, אני אשלח לך שוב מה שלא קיבלת. אז פה אני אומר לו מה זה אצלי, ופה אני מאשר לו קבלה. יפה מאוד. header length, כמה כל הדבר הזה ייקח מקום, כי יש פה options, בסוף options לפעמים יש, לפעמים אין, לפעמים יש הרבה, לפעמים יש קצת, בגלל שoptions הזה יכול להיות כל מיני תוספות ל-TCP הרשמי, אז הוא צריך לדעת, האם יש תוספות או שמתחיל המידע. אז header length אומר לו תקשיב, עד לפה זה מידע, עד לפה זה header, מפה מתחיל המידע. שהוא יודע להפריד אותם, שהוא לא יודע אם זה תוספות או לא. כי מה מגיע לו על הקבל? מגיע לו 1.0.1.1, הוא צריך לדעת איך לפרש את זה. עוד דקה גם נראה את זה. resort, לא משתמשים בזה, זה לכל מיני ניסויים, לכל מיני בדיקות עתידיות. אין לי מושג מה עושים עם זה, אף אחד לא עושה עם זה כלום האמת. לשמור לא יודע מי ולא יודע למה הם שמרו את זה, סתם מבזבזים לי איזה 8 ביט מבזבזים לי על לא יודע מה. פלג, זה למעשה ניהול פנימי של הסשן, ניהול פנימי של השיחה. ניהול פנימי של השיחה, זוכרים שאמרנו שיש לחיצת יד משולשת, קיבלת לא קיבלת, כל מיני דגלים, כל מיני סימנים ש-TCP 1 מעביר ל-TCP אחר לגבי המצב של השיחה בינינו. לדוגמה, אני רוצה לעשות איתך שיחה. acknowledge, קיבלת. אני רוצה לסיים איתך את השיחה. סיימתי איתך את השיחה. כל מיני שפת סימנים מוסכמת. הפלג הזה זה למעשה, עוד מעט נראה אותו. פלגים למעשה זה ניהול השיחה. עוד דקה נראה גם בתוך הפלג מה קורה. window size. window size זה בעצם כמה בייט, כן? אתה יכול לשלוח לי בלי לקבל אישור. זאת אומרת, כמה בייט של מידע אתה שולח לי ככה, חלון בינינו, חלון, זה נקרא חלון הצזה בעברית. כמה בייט אתה יכול לשלוח לי בלי שאתה מקבל אישור. ואז כדי שזה יהיה, אתה יודע, שלא תשלח לי בייט, תקבל אישור, תשלח לי עוד בייט, חכה אישור, אז זה ייקח מלא זמן. אז הפתרון לדבר הזה, זה למעשה, אתה שולח לי, לא יודע מה, 16 בייט, או 16 קילו בייט, ואני נותן לך אישור על כל ה-16 קילו בייט. כאילו לשלוח את זה במנות, ולא על כל דבר לחכות לאישור. הגודל של הווינדו הזה, אתה יכול לשנות אותו לפי איכות הקבל. אם אתה רואה שיש לך פספוסים בקבל, הקבל הזה לא אמין, התקשורת לא אמינה, אתה אומר, תקשיב, אל תשלח לי מנות גדולות, חבל לבזבז רוחב פס על מנות גדולות שלא מגיעות, ואתה מצמצם לו את החלון, ולהגיד לו, בוא נרד עוד קצת, עוד קצת, עוד קצת, כדי לשלוח מחדש רק מנות קטנות. אז window size זה כמה אתה שולח לי בלי לקבל אישור, כדי שזה יותר מהר, טוב במקרה של קבל אמין, פחות טוב כשיש קבל לא אמין, ואז החלון הזה מצמצם באופן דינמי, וככה דרך החלק הזה שרת מודיע לשרת שהוא דבר כזה. מה גודל החלון? checksum. checksum זה למעשה מנגנון לבדיקת שגיאות, למקרה שמישהו עבר עם מגנט ליד הקבל, למקרה שלא יודע, משהו קרה לקבל והמידע הגיע לא תקין, שהוא יזהה שגיאות. איך הוא עובד? בואו נעשה לכם דוגמה פשוטה. הוא עושה סכום של כל מה שיש בפאקט, כל המידע וכל ההדר עושה על הכל סכום, ואחרי שהוא עשה סכום יצא לו לא יודע,
10 מיליון, תחשבו שזה 1-0-1-0, הוא עושה על הכל סכום, מחלק את זה למנות, מסכם את המנות האלו שהוא חילק אותם, עושה לו איזשהו מספר, ואם המספר הזה יהיה זהה גם בסיום השליחה, בקבלה, אז הכל עבר ללא שגיאות. מנגנון, זיהוי שגיאות. יפה. הוא לא מתקן שגיאות, הוא מזהה שגיאות. שימו לב, הוא לא יודע לתקן, הוא יודע רק לזהות. יפה מאוד. יש דרך אגב מנגנון אחר שיודע גם לתקן שגיאות, אבל לא משתמשים בו ב-TCP. Origin Pointer, עזבו, לא חשוב, לא משתמשים בזה. Options, גם אף אחד לא משתמש בזה. ו-Data זה המידע עצמו. חבר'ה, בואו נראה זה, את הדבר הזה קורה באמת. איך רואים את כל ההדר הזה של TCP? חבר'ה, מי שרוצה לראות את ההדר של TCP, אתם יודעים מה, אני עוד שתי שקופיות שנעשה עוד כמה דברים, אני ממש אראה לכם את זה עם Network Monitor. אני אדליק פה Network Monitor כסופרמן, איזה אדמיניסטרטור, כי אם אני אעשה את זה בלי אדמיניסטרטור, לא יהיה לי פה כרטיסי רשת, כן? הזכות לגשת לכרטיס רשת, ואני בכוונה התחברתי עם קאבל, Local Area Connection, כדי שנתרכז ב-TCP הקלאסי ולא בכל השכבה הפיזית של ה-Wi-Fi. השכבה הפיזית של ה-Wi-Fi, ברגע שתלמידים רואים אותה, מתחילים לשאול עליה שאלות, ואני רוצה שנתרכז ב-TCP ולא ב-Wi-Fi כרגע. ואנחנו יכולים לעשות capture ולראות פאקטים ככה רצים לנו, למרות שכרגע במכללה אין אף אחד, ורק אני יושב ומקליט סרטונים. תראו שאני לא עושה שום דבר, ושימו לב, הפאקטים האלו רצים כמו מטורפים, ואנחנו נעצור כרגע אותם, ואחרי זה אנחנו ננתח בדיוק מה רץ פה, למה זה רץ פה, ומה זה כל הדברים, וגם נגלוש לאיזשהו אתר אינטרנט, ונראה איך כל הדבר הזה מתבצע על אמת. אז חבר'ה, דרך אגב, טוב, אני אראה לכם אולי עכשיו, אתם יודעים מה? סתם, אני לוקח איזשהו פאקט, כשאני אומר שנעשה משהו אחרי זה, אני ישר מתחיל לעשות את זה במיידי. ניכנס ל-Ynet, או בואו ניכנס למשהו שלא היינו בו, איפה לא היינו, ב-CNN.com. ניכנס ל-CNN.com, כן, הנה יש לנו פה חדשות באנגלית, ונעשה פה סטופ. עשיתי פה לזה, אמרתי לו לצבוע לי את הפאקטים באדום של פיירפוקס, כדי שנוכל לראות אותם יותר טוב. כן, אצלכם זה לא יהיה צבוע. דרך אגב, מי שחושב איך צבעתי אותם, זה לא בעיה בכלל. אתם עושים right click פה, ויש פה add process name as color. אז נתתי לו add process name as color, והוא צובע לי את הפקטים. יופי, כדי שאני אראה את הפיירפוקס. טוב, הנה פקט לדוגמה ב-HTTP. אני אראה לכם רק אחד, ואחרי זה אנחנו נחזור. פאקט של HTTP שכתוב פה GET, אתם רואים? 8882 כנראה שזה אני, בואו נבדוק שזה באמת אני. 8882 זה אני, כן? 10.0.8.82 זה אני, שלחתי ל-CNN.com, כנראה שזה CNN.com, בואו נבדוק שזה באמת CNN.com. NS lookup www.cnn.com. כן, יש להם כמה כתובות IP, אתם רואים, הם עובדים ראונד רובין, כל לקוח מתחבר לאיזה IP אחר, ואנחנו התחברנו ל-25, אתם רואים? התחברנו ל-25. דרך אגב, לקוח הבא שיבקש, יקבל אותם בסדר שונה, אתם רואים? 25-26, 25 ירד למטה, 26 עלה למעלה, ולקוח הבא מתחבר ל-26, ולקוח הבא יתחבר ל-18. זה נקרא ראונד רובין ב-DNS, גם על זה יש לנו סרט נפרד, תראו סרטים של DNS, זה סרטים מאוד מאוד חשובים, מי שלא שולט ב-DNS חייב לשלוט ב-DNS. יופי, מה אנחנו רואים בתוך הפאקט פה? שימו לב, איך הפאקט הזה עובר. הפאקט הזה עובר על הקאבל, לא כזה יפה, 882 שולח ל-25, HTTP GET. והוא עונה לו, בבקשה, קח את המידע, אתם רואים השרת, ענה לו, קח בבקשה את המידע. כן, זה לא עובד ככה. שימו לב איך זה עובד, הוא שולח לו על הקאבל E091F5C036, שלח לו בקאבל אחרי זה D078, קודם כל זה מספרים בינאריים, מי שרוצה לדעת מה זה בדיוק,
אתם באים למחשבון ואומרים לו שאתם רוצים לראות אקסדצימלי, שזה 16, E0. E0 באקסדצימלי, בבינארי זה 1110, 0000. זה מה שעבר על הכבל. מי שרוצה לראות את זה בשפה שלנו, עבר מספר 224. הוא שלח לו, זה E0 הזה, זה 224. אחרי שהוא שלח לו 224, בואו נראה מה עוד הוא שלח לו. אנחנו צריכים לחשוב כמו המחשב בשביל להבין ולנטר לו את הבעיות. כן חבר'ה, מי שלא יבין תקשורת, יהיה לו קשה אחרי זה לחפש בעיות כשהם יגיעו. אז הוא שלח לו 224, אחרי זה הוא שלח לו 91. 91 הוא שלח לו באקסה. אקסה דצימלי זה ספירת 16, כן? בסיס 16. גם על זה יש לנו סרט. בווינדוס 7 שם ובתקשורת של CCNA יש לנו. דצימלי 145. בקיצור, מה שעובר על הכבל זה 1-0-0-0-1. 0-0-0-1. או שאם אתם רוצים, 145, 224, 302, כל מיני שטויות. עכשיו, איך הוא יודע איך לפרש את זה? מה זה המשמעות של המספרים האלו? כי יש תקן. התקן זה בדיוק הפרוטוקול. והתקן אומר, תקשיב, שישה ראשונים, זה חייב להיות destination MAC, כן, המאק, כתובת פיזית של כרטיס רשת של היעד. זאת אומרת, אם תעשו ipconfig/all, אתם תראו שעל כל כרטיס רשת יש כתובת פיזית שלו, זה destination MAC. איפה כרטיס רשת שלי? הנה local area connection, איפה physical address, הנה physical address, תראו את זה, 78B0 בסוף. הנה אתם רואים? זה זה, זה source, כי אני שלחתי את הפאקט כנראה. ECEE80B, אתם רואים? זה source address, שזה השמונה הבאים. זאת אומרת, שישה בית ראשונים זה כתובת של היעד. שישה בית הבאים זה הכתובת של השולח. הבנתם? זה נקרא תקן. תקן זה כתובות MAC. אחרי שיש לנו כתובות MAC, יש לנו שכבת ה-IP. אחרי שיש לנו שכבת ה-IP, יש לנו שכבת TCP. אחרי שיש לנו שכבת TCP, יש לנו שכבת האפליקציה. בואו נראה מה יש לנו בשכבת האפליקציה. בשכבת האפליקציה כתוב GET. כתוב לאתר שקוראים לו CNN.com. בשפת HTTP1. זה נקרא, זה המידע עצמו. זאת שפת HTTP שהקליינט שלי מעביר לשרת. הוא מעביר לו, תקשיב, אני מעדיף שפת עברית ואם לא שפת אנגלית. הבנתם? זה, או, זאת שפת HTTP, זה התקן שלו. אם אתם רוצים לדעת בדיוק איך כתבנו GET, הנה שלחנו לו 47, 45, 54, 20, הוא הבין שזה GET. אחרי זה שלחנו לו HTTP1, אחרי זה שלחנו לו CNN.com. עכשיו אתם רוצים לדעת איך אני יודע שזה CNN.com? כי בתקן כתוב פה, לדוגמה, C. אתם רואים 63. עכשיו אני אראה לכם משהו מדהים. תפתחו, אין לי פה מקלדת מלאה. בקיצור זה נקרא קוד אסקי. חבר'ה, אתם ממש רואים, זה קוד אסקי, כן? 63 זה בקוד אסקי C, 61 זה, בקיצור אני אראה לכם איך עושים את זה. אם אתם תפתחו נוטפד, ולמי שיש מקלדת מלאה, לא לפטופ, ילחץ Alt ו-61 בחלק הימני של המקלדת, הוא יקבל בעצם אות A, 62 אות B, 63 אות C, זה קוד ה-ASCII של האות. חבר'ה, הפרוטוקול הזה של HTTP זה פרוטוקול לא מוצפן, בגלל שהוא לא מוצפן אני ממש יכול להזין בכבל ולראות את כל התקשורת עוברת על הכבל ולראות לאן בן אדם גלש, באיזה שפה הוא מעדיף ואיזה תשובה הוא קיבל, כי HTTP הוא לא מוצפן. מה הפתרון? כשאני נכנס לבנק, עוטפים את זה ב-HTTPS, שזה כבר מוצפן. על HTTPS נדבר בהזדמנות אחרת, עכשיו אנחנו מתרכזים ב-TCP. מה קורה ב-TCP? ב-TCP פה, אנחנו עכשיו חופרים לתוך ה-TCP. ב-TCP פה, שימו לב, יש לנו source port, באיזה פורט זה יצא, לאיזה פורט זה מיועד. זה אומר 47,24, אתם זוכרים שהיה לנו פה משהו נטסטאט? איפה הנטסטאט שלנו? 47,000. היה לנו איזה נטסטאט עם 47,000. לא, לא היה לנו נטסטאט. 47, 20, 200,
זה אתר אחר. אולי זה עדיין פתוח. netstat מינוס na na 47,000, הוא כבר בטח סגר את הסשן, כי כבר, לא סגר את הסשן, אני רואה פה 47,000, 65.